אותי כאן בידיך, תסחוף אותי ופגוש אותי עם כל מבט עיניך, מקסים אותי נותן להיות תמיד במילותיך, חזק בזרועותיך, רוצה קרוב אליך, אז בוא ותיקח אותי, עטוף אותי כאן בידיך, תסחוף אותי ופגוש אותי עם כל מבט עיניך, מקסים אותי נותן להיות תמיד במילותיך, חזק בזרועותיך, רוצה קרוב אליך. תגידי, איך כל מגע שלך נוטף מיניות, פשוט גורם לרטט בגופי, תוקף בקלות, כל הזדמנות מנצל, פשוט אותך מלטף, ריח גופך שמתחכך בי, לא מתנדף, בא ופשוט עוטף, אותך פשוט טורף, כל הבגדים שעל גופך בא ופשוט כותף, לא מתעייף מהמראה, אני פה מתעלף, מתהפכת במיטה עכשיו היא מתכופפת, לוחשת באוזני גבי תופסת, כל נקודה ונקודה לא מפספסת, 3 מטר קוטר, עושה קסמים בבחורות ממש כמו הארי פוטר, עד אור הבוקר ממשיכים ומלטשים עוד סיבוב, ופתאום כל העולם בחוץ נראה לא חשוב, אצלך אני נמס כמו ארטיק, דבי כמו מסטיק, למרות שהחזה שלך עשוי פלסטיק. אז בוא ותיקח אותי, עטוף אותי כאן בידיך, תסחוף אותי ופגוש אותי עם כל מבט עיניך, מקסים אותי נותן להיות תמיד במילותיך, חזק בזרועותיך, רוצה קרוב אליך, אז בוא ותיקח אותי, עטוף אותי כאן בידיך, תסחוף אותי ופגוש אותי עם כל מבט עיניך, מקסים אותי נותן להיות תמיד במילותיך, חזק בזרועותיך, רוצה קרוב אליך. היא מתחממת, צרחות פה נפלטות, היא משתוללת, לוקחת אותי, הופכת אותי ומתחילה לשבת, איזה אופוריה, צמרמורת עוברת לרגע שוברת, עכשיו מתקרבת, עולה משפרת, הולכת גוברת, עכשיו היא גומרת, מתחיל להיות רטוב, תופסת בשיער, צועקת לי שוב, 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 שולח